Pues nada. I think it's been a good season. Obviously, we need to finish it with the championship. נפתח עבור מכבי תל אביב המארחת ועבור האורחת פועל באר שבע דימונה. It's some of the most fun I've had playing basketball in a really long time. So the roller coaster was worth it. ומכבי תל אביב משלימה סוויפט ברבע הגמר, והיא העולה השלישית לחצי גמר הפלייאוף. שם מחכה לה הפועל חולון בסדרת חצי. אנחנו כבר באיזה 82-83 משחקים השנה. צריך לעשות מאמץ אחרון. צריך לעשות מאמץ אחרון, להיות מוכנים. כמעט כמו נוקאוט גיים. ככה צריך להגיע לכל משחק שחייבים לנצח. רואה את צוקי מעיף לה! צהוב, בסדרת חצי הגמר. We just got to stick to our principles on both sides of the floor. Don't overthink too much, play our game, shoot the ball with confidence. Once we get back to those things more consistently, I think we'll be all right, and we will. שיחקנו מצוין התקפית, חילקנו את הכדור, היינו עם 34 אסיסטים על 5 עיבודים, זה היינו מעל 50% ל-3. שיחקנו בדרך הנכונה, נכנסנו להתקפה מהר. אולי הכי גדולה, הכי משכנעת, הכי מוחצת של מכבי העונה בליגה. צומו, בייבי, צומו! מתחילים להרגיש את הסוף, ושני, אחרי עונה כל כך ארוכה, מגיעים לישורת האחרונה, שני משחקים אחרונים לעשות תואר ולסיים עונה מצוינת מבחינתנו, ואנחנו מודעים לאיכות היריבה. זה הולך להיות סדרה גדולה, ומשחקים גדולים עושים על ידי פעולות פשוטות ונכונות. בסדרת גמר הפלייאוף 1-0 עם 90-75. Top to bottom, I think everyone knows that we're prepared and we're ready, and you just kind of need to play with confidence, trust yourself, trust your teammates, trust our system. Like I said, we've put in the work all year to get to where we're at, and we need to trust that it'll take us to a championship. אין תכנון אחר, בוא נגיד את זה כך. תכנון זה אין דבר. Yeah, this one too. You can fix his bike? I think I just don't know how to do it. Come on, man. You can fix his bike? Yeah. You think so? Man, hopefully it's the last one. It's been a long season, but you know, we're still paying attention to what we have to do. Focusing. And, you know, let's bring a championship home, man. We've been playing in front of tough crowds all year. We've played there before. You know, we know what the energy is going to be like. Come on.
I'm gonna fuck up this. לשחק ולאמן במכבי תל אביב, יש הרבה רעשי רקע. אבל זה גם תודות לצוות ולכל הארגון שדואג שנהיה באמת מבודדים מהעניין הזה, ואנחנו משתדלים באמת להתעסק רק בכדורסל. דני, אפשר לעלות נראה לך? ראית? יש עוד השם, נראה? נראה יותר טוב. יאללה, לדבר. אורבא, אורבא, יאללה. לעסק מתרתח שם, אונואקו מגיע, כל הספסלים על הפרקט. בשביל מה צריך את כל זה? הדבר החיובי שאפשר לקחת מהאופי של השחקנים שתמיד אחרי משחק הזה ידענו להתאושש טוב. משחק מספר 3 במצב של 1-1, 40 דקות לפחות, על תואר, על צלחת, על אליפות המדינה, האדומים מול הצהובים. יופי לפוסטרס! בולדווין יודע את זה! ומסיים כמו שצריך. יופי של מסירה גבוה לגבוה, דרך האמצע. הקהל שלה מבסוט לאללה מהרבע הזה עד עכשיו. איזו בצורת של מכבי תל אביב. לא יאומן. ג'ייק אופן בראון ל3. ג'ייק אופן בראון. שם את הפועל תל אביב בפלוס. וזהו לורנסו בראון. בולדווין ל3! בולדווין שם אותה! המהפך עכשיו הוא צהוב! ‫84% תמונתי ללורנסו בראון, 4-4 הערב. עוד אחת על עונה שלמה, על תואר.
זה סוף של לילה מדהים, מרהים, וזכינו באליפות שהגיע לנו. היי, שימו! לכם האוהדים, היה חלק גדול מאוד בכל המסע, ונרים כולנו כוסית לחיים, לחיי מכבי. אני באופן אישי עברתי רכבת הרים, בנינו קבוצה מאפס, לא הייתי עושה את זה לעולם בלי האופי המיוחד של השחקנים. Mission accomplished.